אם אנחנו הורים שמאוד אוהבים לאכול ממתקים ומאוד אוהבים לאכול חטיפים, ואנחנו לא שמים לב, אבל אנחנו עושים את זה הרבה יותר מפעם ביום, פה את הביסקוויט בבוקר עם הקפה, ופה את הוואפל ב4, ואחרי ארוחה אנחנו לוקחים את הקוביית שוקולד, וכשילד הולך לישון אנחנו פותחים חטיף, ואז הוא פתאום מתעורר באמצע הלילה או בערב, ורואה אותנו יושבים עם החטיף, אז מה לדבר על ממתק אחד ביום או חטיף אחד ביום? אין לזה אחיזה ברמת הערכים של המשפחה. אז צריך לחזור שוב להורים. שזה משהו שאני אומרת בכל סיטואציה ותמיד, וכל כך מתחברת שבסוף הכל מתחיל ונגמר בנו. ברוכים הבאים לאמא בפעולה. הפודקאסט שמדבר בגובה העיניים על האתגרים, הדילמות והרגעים המרגשים של ההורות, הזוגיות והמשפחה. אני מאי פרח, מדריכת הורים, יזמית בתחום ההורות ומרצה בארגונים. מזמינה אתכם להצטרף אליי לשיחות כנות, מלאות בכלים, תובנות ורגעים שכולנו חווים ברכבת הערים של ההורות. מוזמנים לעקוב, לשתף ולדרג כדי שנוכל להגיע לעוד הורים ולתמוך בהם במסע שלהם. ממש עוד רגע אנחנו מתחילים. טוב, אז ברוכים הבאים לעוד פרק של אמא בפעולה. היום אני מארחת את נטלי קירשטיין פילו. נטלי, מה קורה? טוב, מתרגשת, שמחה להיות פה. וואו, לקח לנו כל כך הרבה זמן לתאם את זה, והיו מלא בלת"מים עם הילדים והכל כאימהות לילדים קטנים, שאמרתי זה ממש משקף את החיים של שתינו בטוח, מה שקורה פה. ולמי שלא מכירה, תזונאית ילדים, נוער, תינוקות, מדריכת הורים ויועצת שינה. נכון. אז איזה כיף, מה שלומך הבוקר? שלומי טוב, שמחה להיות פה. איזה כיף. ככה אומר שלפני הכל אני בת זוגו של סלע, ואני אימא של דון, ובנוסף לזה שאני תזונאית של תינוקות, ילדים ונוער, מדריכת הורים ושינה, אני גם יוצרת תוכן, והמטרה שלי זה באמת להפיץ כמה שיותר ידע מתוך מה שצברתי, כדי לעזור ולגעת בכמה שיותר הורים, לקרב את הלבבות שלהם אל הילדים שלהם ואל שולחן המשפחה, בצורה טובה, רכה, נעימה ביותר. איזה כיף. בתור אחת שעוקבת אחרייך המון זמן, אז אני יכולה להגיד שזה ממש נכון, ולפעמים אני רואה כל מיני פוסטים כאלה שאני ניבלת עוד לפני שאני רואה אותם, על פטיבר או במבה או מה לקנות בסופר, ואני כזה אוי לא, מה הולך להיות פה עכשיו, או עם הסקוויזים, וזה באמת מידע, אני קוראת לו הכרחי, למרות שתכף נדבר על זה, אבל כאילו הרשת מוצפת בתכנים ובאנשי תוכן, ובאמת צריך ככה לדעת איך לבחור אותם, את האנשים שאתה, אני קוראת לזה מאמין בהם, אבל אנשים שאתה באמת כאילו סומך עליהם, שמה שהם אומרים זה לא בשביל פרסום, אלא כי הם באמת רוצים לעשות טוב, כמו שאת אומרת, ולשקף את הדברים. אז מדהים לעקוב אחרייך. תודה. והייתי ממש שמחה לפני הכל גם לשמוע, כי אני סקרנית, וגם למי שלא מכירה, להבין איך הגעת בכלל לעולם הזה, ואיך בחרת בנושא של התזונה להתעסק בתינוקות וילדים ונוער, שזה נשמע לי לפחות הרבה יותר מאתגר ממבוגרים. כן, זה מאתגר, אבל יש בזה גם משהו מאוד מתגמל. כשאנחנו עובדים עם תינוקות, ילדים ונוער, אנחנו עובדים עדיין עם משהו שהוא הרבה יותר פלסטי, שהוא הרבה יותר גמיש, ואנחנו פוגשים הורים שבעצם באים לגעת בדבר שהכי חשוב להם, שזה בילדים שלהם, ואין דבר יותר כיף מלעבוד עם אנשים שיש להם מוטיבציה גבוהה לשינוי, ואם יש משהו שלמדתי זה שבכל מה שקשור לאכילה, זה באמת יכול להיות מאתגר לעשות שינויים לאנשים, לדוגמה אנשים שהם נמצאים בעודף משקל או בהשמנה ורוצים לרדת במשקל או לעשות איזשהו שינוי, אבל כשזה מגיע לילד שלהם, יש איזו יכולת הרבה פעמים להתגייס בצורה הרבה יותר משמעותית. אנחנו יכולים גם לראות את זה לפעמים על נשים ששנים רצו לעשות דיאטה ולא הצליחו, ואז שהן מגלות שיש להם סכרת הריון למשל, הן פתאום מצליחות ממש להתמיד ולהקפיד ולשמור, כי זה בעצם למען הדבר הכי יקר להם. אז העיסוק בתזונת תינוקות, ילדים ונוער הוא מאוד מתגמל, הוא מאוד גמיש, ואנחנו רואים תוצאות מאוד טובות כשאנחנו מגיעים לעשות התערבות בשלבים מוקדמים, לעשות מניעה או לעשות התערבות בשלבים מוקדמים. ומה שהוביל אותי בעיקר לתחום של תזונה וטיפול בתזונה, זה ההבנה שאוכל הוא אמצעי
בסך הכל הוא סימפטום, הוא דרך מסוימת, דרך האוכל אפשר לייצר הצצה לנפש של האדם, או לאתגרים שלו בתוך ההרכב המשפחתי. זה את בטח גם יודעת כמדריכת הורים. האכילה שלנו מושפעת לא רק מהמצב הבריאותי, הפיזי, ההתפתחותי שלנו, אלא גם מהעדפות המזון שלנו, והעדפות המזון שלנו מושפעות לא רק מקולטני הטעם והריח וכל התחום של החישה, אלא גם לפעמים מהמטרות הפסיכולוגיות הסמויות או הגלויות שלנו. כבני אדם אנחנו מול עצמנו, לפעמים אנחנו מול האחים או האחיות שלנו, לפעמים אנחנו מול ההורים שלנו, ודרך האוכל לפעמים יש לנו אפשרות להכיר איזשהו סיפור כזה יותר לעומק. וכשאני הבנתי שתחום האכילה הוא בעצם לא רק נושא של תזונה, ובגלל זה אני משתדלת להשתמש במושגים של אכילה והאכלה, ולא רק במושגים של תזונה, אז הבנתי שיש לנו קשת הרבה יותר רחבה שצריך להתייחס אליה, שגם כוללת בתוכה רגשות ומטרות פסיכולוגיות, ומתוך המקום הזה גם הרחבתי את ההבנה שלי בעולם של הדרכת הורים, ואחרי זה גם שינה, כי אנחנו גם יודעים הרבה פעמים שאתגר מסוים מבטא משהו שהולך עם עוד משהו, אז זה ככה מה שהוביל אותי לשבת היום במקום הזה, ואני יושבת בנוח במקום הזה אחרי שעבדתי מספר שנים בבתי חולים, עבדתי בבית חולים גם שיבא, גם שיבא תל השומר, גם בשניידר, במרפאות לטיפול במחלקה אונקולוגית לילדים, במרפאה להפרעות האכלה בגיל הרך, ושם צברתי ניסיון ועבודה בקופות חולים, והיום לקליניקה הפרטית שלי ולמפגשים שלי וליצירת תוכן שאני עושה ולפודקאסטים ולהרצאות, אני מביאה איזשהו מידע מזוקק, יעיל, ממוקד, שמשלב בעצם את כל הכובעים, ובתחושה שלי יכול לדבר הרבה יותר טוב להורה שמבין שרואים את התמונה הרחבה, ולא רק את הוויטמינים והמינרלים. זה קודם כל, וואו, אמרת פה כל כך הרבה, ואם אני אחזור רגע להתחלה, אני כל כך מזדהה עם מה שאמרת, גם בתור אימא וגם בתור אחת שחשופה להמון אימהות, שלדאוג לילד שלך זה במקום הראשון, אבל לחתוך לעצמי עכשיו קערת פירות או סלט, אם אני לבד בבית אני אתעצל, אבל להכין לילדים, לכל אחד חצי שעה אחרי שבא לו פרי או בא לו סלט או בא לו משהו, אני פותחת את המקרר כאילו זה בית מלון, ובטוח זה משהו שגם את חובה. נכון. וזה מאוד מעניין מה שאמרת על הפן הזה של האוכל, בקטע שהורים יכולים לבוא ולעשות איזשהו שינוי בשביל הילדים שלהם, או אימא שמגלה שהיא בדרך ללידה ויש לה איזושהי סכרת הריון, ואני דווקא רציתי לדבר איתך על זה, מהמקום של גבולות. אני חושבת שאוכל ודברים של בריאות בכללי והכל, אנחנו בתור מדריכות הורים יכולות לראות כמה קשה לנו כהורים ואנשים שאנחנו פוגשים בקליניקה, לשים בעצם גבולות לילדים שלנו, ואוכל בעיניי, תתקני אותי אם אני טועה, זה חלק מגבולות. אני אומרת מצד אחד אנחנו רוצים להיות הורים מתירניים ומאפשרים ונותנים ולא נוקשים, גם לי יש לפעמים איזשהו קיבוץ שאני אומרת להם, די, אכלתם היום מספיק, או ביום הולדת שהשולחן גדוש, ואני כאילו רק רואה את זה ומתגרדת כאילו מהאכול כפי יכולתך הזה של הממתקים. ומצד שני אני אומרת, יש כאן משהו שבאדלר אנחנו משתמשים מזה הרבה, זה נוח לי גם לתרגם את זה לילדים שלי וגם למטופלים שלי, זה נקרא 3 הבטים, בטיחות, בריאות וביטחון, שבהם אמא ואבא מחליטים, וברגע שאני מסבירה לילדים מהמקום הזה, ואני מסבירה את זה גם להורים, אתם לא תיתנו להם לעבור מעבר חצייה לבד בגיל 2, או אתם לא תיתנו לילד שלכם לשבת באוטו בלי חגורת בטיחות. אז כל הנושא של לשמור על תזונה וגבולות גם במקום הזה, זה לדאוג לבריאות שלהם. זה הצחצוח שיניים, זה מה הם אכלו, זה הסוכרים, זה מה הם מכניסים לגוף. ואני חושבת שבעידן שלנו, יש הורים שאולי מפחדים לעשות שינוי, או חוששים מהתגובות של הילדים שלהם, וזה יכול להשפיע בתזונה, כי הם לא רוצים להתמודד עם הילדים שלהם. ומעניין אותי לשמוע איך זה בא לידי ביטוי בקליניקה שלך. את יודעת, זה
כל כך נגע בי כל מה שאמרת, כי כשאנחנו מדברים מהכובע של הדרכת הורים, ואנחנו מדברים על 3 הבטים, על בריאות, בטיחות וביטחון, ואנחנו מכניסים לשם את תוך עולם התזונה, אז אני מצד אחד בא לי לחבק את זה, ומצד שני נוצרת לי איזושהי חוסר נוחות בגוף, בגלל שנושא אכילה הוא מאוד מורכב, הוא לא ברור כמו תחום של בטיחות ובריאות וביטחון, ואנחנו יודעות כמדריכות הורים שמה שהופך גבול לגבול ברור, זה שהוא ברור לי כהורה, והגבול הזה מייצג את הערכים שלי, ובמה שקשור לאכילה, לא תמיד לנו ההורים, האנשים הבוגרים, המנהלים של הבית, יש גבולות ברורים. לא תמיד לנו ברור מה זה ממתק אחד. האם פטיבר אחד שווה לבמבה אחת? האם שורה של שוקולד זה ממתק? או האם קובייה של שוקולד זה ממתק? ובגלל שגם אנחנו, יש לנו יחסים עם אוכל, חלקנו יחסים טובים, קלים, רכים, חלקנו יחסים מורכבים, מאתגרים, כועסים, ואנחנו נושאים איתנו גם כל מיני משפטים שאמרו לנו בילדות וחוויות שנצרבו לנו בגוף, אז לא תמיד אנחנו מרגישים בנוח שם להציב את הגבולות, ואז אנחנו לא ברורים. כלומר, לפעמים אנחנו רוצים להגיד לילד שלנו, די, אכלת מספיק, אבל אנחנו יודעים כמה זה יכאב לנו, אם מישהו יישב בגובה העיניים שלנו, ויגיד לנו, מספיק, אכלת מספיק, נכון? אז זו נקודה מאוד רגישה, מתי אנחנו מייצרים גבול ברור, ומתי אנחנו מייצרים גבול גמיש, וגם בהדרכת הורים, בתחום של בטיחות וביטחון ובריאות, אנחנו כן רוצים עם הזמן לתת יותר, נקרא לזה שותפות ביכולת לקבל החלטה. בהתחלה אנחנו מרכזים מאוד את התחומים האלה אצלנו, ולאט לאט אנחנו נותנים להם בהדרגה לקבל יותר אור ירוק, נכון? אם זה ככה נסתכל על זה כרמזור. אז גם בתחום של האכילה והממתקים, אנחנו רוצים לפעול באותה צורה. אנחנו רוצים מצד אחד לרכז אצלנו יותר סמכות וידע וגבולות, ומצד שני אנחנו גם רוצים לתת את זה, להנחיל את זה מתוך ערכים שברורים לנו, כדי שהגבולות האלה יתקבלו בצורה ברורה לילדים, ואנחנו תמיד רוצים להגיש להם את זה באהבה ובצורה מכבדת, וכן, אנחנו לפעמים נפגוש גם תסכול, כי דחיית סיפוקים זה דבר קשה, במיוחד אל מול סוכר, או מזון מתועש או מעובד, שכבר משפיע לנו על הגוף בצורה מאוד משמעותית, בין אם זה מבחינת אלקטרוליטים, מלחים בגוף, הורמונלית, ואז לפעמים זה גם מדבר מתוכנו. אז אני חושבת שגם כשאנחנו מדברים על גבולות באוכל, יש לנו את העולם הזה של אוכל כאוכל, פסטה, שניצל, בשר, עוף, ירקות, פירות, ויש לנו את העולם של מזון מתועש. ולפעמים, בגלל שלנו הדברים לא כל כך ברורים, אז מאוד קשה לנו להעביר את זה הלאה לילדים. כלומר, גם מה שיש בסופר, את התוויות האלו של הסוכר האדום, הרי הרבה פעמים אומרים שהתוויות האלה הן לא בעצם מייצגות, ויש עוד המון דברים לא בריאים, ועוד המון ערכים שצריך להסתכל, והלוואי שהיה קיים איזשהו, את יודעת, בעידן של הכל כאן מהר מיידי ועכשיו, איזשהו מדריך מקוצר של איזה 2 עמודי A4, שמסביר באמת מה טוב לגוף שלנו ומה לא טוב לגוף שלנו, כי כל דבר גם צריך כנראה לצרוך במינון, אני לא באה מהתחום, אבל משהו שכן עלה לי גם ששאלתי עוקבות שלי בנוגע לפרק הזה, וזה גם משהו שאני מרגישה בעצמי, זה יותר קל לי לשלוט במה הילדים שלי אוכלים ומכניסים לפה, נגיד כשאנחנו באחר הצהריים בבית, בלי גינה, בלי חוגים, בלי חברים, מאשר כשהם בחוץ. כאילו גם אם אני ארד לגינה עם קופסת, עם פירות ואבטיח חתוך ופירות קיץ הכי מפנקים, שבואי מישהו היה מביא את זה לי או לך, היינו אומרים וואו, אז תמיד יש שם את החטיפים ואת האוטוגלידה ואת הממתקים, ובאיזשהו מקום, הרבה פעמים ההורים אומרים, אבל די, אנחנו כאילו מחוץ לבית, גם רוצים לבחור את המלחמות שלנו, מה שנקרא, וכמה אפשר לחשוב על זה ולהתמודד עם זה. כאילו גם אנחנו מצליחים לשמור על קופסת אוכל בריאה, וקופסת פרי בריאה, וארוחת צהריים מזינה, בסוף אי אפשר להימנע מזה באמת. נכון, וזה חלק מהאתגר של הורות. את רק נתת דוגמה לאחד האתגרים של ההורות בביטוי של אוכל, אבל חלק מהדברים שמאוד מאוד קשה לנו זה שיש דברים שהם לא בשליטתנו, או שרמת השליטה שלנו הולכת ויורדת. הרבה יותר קל לנו להרגיש במיטבנו כשאנחנו מרגישים בשליטה.
הרבה יותר קשה לנו להרגיש במיטבנו כשהדברים הם לא בשליטתנו. זה כמו שכשאנחנו מגדלים ילד בבית, אז אנחנו יכולים יותר להשפיע על השפה והמידע שהוא נחשף אליו, אבל כשילד יוצא מהבית והוא נמצא במסגרת או פוגש חברים או וכו', אז אנחנו כבר פחות יכולים להוות מסננת בשבילו ולהשפיע על מה שהוא הולך לקלוט. ובהחלט שאנחנו יורדים לגינה, יש לנו הרבה פחות יכולת שליטה. ההמלצה שלי בהקשר הזה, דרך אגב, היא קודם כל כהורה, אפרופו גבול אישי, וזה שכשהגבול שלי ברור לי, אז יותר קל לי להעביר את המסר לילדים, אז אני כהורה יכולה לבחור מה לי מתאים להביא לגינה. מה עליי מקובל, מה אני הייתי רוצה שיהיה לילדים שלי בגינה. וזה מה שאני שמה בקופסת האוכל שלי. עכשיו, אם אני מתערבת או לא מתערבת לילד באינטראקציה חברתית, זה לא רק שאלה של אוכל. זה שאלה שקשורה בכלל ליחסים. ובמקום הזה, באמונה שלי, בין אם זה אוכל ובין אם זה לא אוכל, אנחנו שם כדי לתווך, אבל אנחנו לא שם כדי להתערב, נכון? גם אם נראה את הילד שלנו מתנהג לא יפה לילד אחר, אז גם אם ממש נרצה להתערב שם ולהגיד לו, לא מתנהגים ככה. אנחנו כנראה נבחר שלא לעשות את זה כדי לא להביך אותו. אותו דבר ממש אם יש שם ממתקים, או יש שם חטיפים, או יש שם פיצה. אנחנו ננסה לחשוב בעצם איך אנחנו אולי יכולים לייצר תיווך לסיטואציה, אבל לא איך אנחנו נייצר התערבות לסיטואציה. ואני חושבת שאת רגע פה מחברת אותי ומחזקת איך אכילה היא ממש חלק מהאתגרים שלנו בתוך ההורות. לגמרי. פשוט לפעמים זה גם לוחץ לנו על נקודות מאוד רגישות. זה כמו למשל ההחלטה האם לשים מגירת ממתקים בבית כן או לא. ההחלטה האם לשים מגירת ממתקים בבית כן או לא, היא לא קשורה רק לחזון שלי כהורה, איך אני חושבת שצריך לגדל ילדים. צריך לגדל ילדים עם מגירת ממתקים או בלי מגירת ממתקים. מגירת ממתקים תגרום לילד שלי יותר לרצות ממתקים בחוץ או פחות לרצות ממתקים בחוץ. לא פה נמצאת התשובה. השאלה היא האם אני כהורה רוצה שלי יהיה בבית ממתקים, כי לי אין שליטה איך הילדים שלי יגיבו. יכולים להיות לי 3 ילדים בבית, אותה מגירת ממתקים, ילד אחד יתעלם ממנה, ילד שני ידע לעשות בה שימוש סביר, וילד שלישי יעשה אביוז על המגירת ממתקים, לא יעזוב אותה, לא יאכל שום דבר חוץ מממתקים. כולם גדלו בבית עם אותה מגירת ממתקים. זאת אומרת, התשובה היא לא בהאם יש לי או אין לי מגירת ממתקים בשביל הילדים שלי, אלא מה אני מדברת בערכים שלי, בנורמות שלי, בהתנהגויות שלי, בבית, והמגירה היא רק משהו נורא נורא מייצג. אז זה מבחינתי די אותו דבר, ומסמל את המורכבות שביצירת גבולות או שליטה על ילדים בהקשר של אוכל. אמרת משהו שמאוד נגע לי, זה שבאיזשהו שלב אנחנו רוצים להרחיב לילדים שלנו גבולות, לתת להם יותר, במילים אחרות זה לסמוך עליהם, ולתת להם בעצם את הכלים היישומיים לכל דבר, כמו שאת אומרת, זה גם בחיי חברה, ואיך מתנהגים, ואיך מתנהגים שרואים איש מבוגר, ואומרים שלום, או כשסבא וסבתא באים אם הם צריכים עזרה, או איך מתייחסים לחבר שחסר לו מספריים בקלמר, זה נוגע לסיטואציות מאוד רחבות, ובסוף אנחנו רוצים לגדל ילדים, זאת השאיפה שלי לפחות, עצמאיים, בטוחים בעצמם, ושהם גם יודעים להגן על עצמם בסיטואציות מסוימות ולשמור על עצמם. ואני חושבת שחלק מהכלים שאנחנו יכולים לתת להם בבית, זה בעצם ללמד אותם בתחום של התזונה. מה יותר בריא, מה פחות בריא, כמובן שכולנו אוהבים לפעמים לאכול קינוחי שחיתות ועושים את זה, ואני לא מונעת מהילדים שלי כלום, אבל אני זוכרת שכשרציתי ממש לקחת אותם כשותפים למשימה, אז לקחתי קופסה כזאת פלסטיק ששמים בה מלא חרוזים ממקסטוק והוצאתי אותה, והדפסתי מלא סוגים של מוצרי חלב וממרחים ופירות וירקות, ואמרתי להם אוקיי, יום בשבוע אנחנו נעשה קופסה מתוקה, ובשאר היום אנחנו נעשה קופסה רגילה, ותבחרו. וכל שבוע תסמנו לי מה בדיוק אתם רוצים לאכול. והרגשתי, קודם כל זה מייעל לי את הזמן בבוקר, כי בכל זאת לארגן 3 ילדים עד 8 זה כמעט משימה בלתי אפשרית. אבל מצד שני משהו שנותן להם את הבחירה ולהם את השליטה,
מקל עליהם, מרפא מאבקים שהם לא הכרחיים, וזה נוגע להרבה דברים. אני אומרת להם הרבה פעמים, אין שום בעיה, תבחרו מה בא לכם לאכול עכשיו. וזה לא חייב להיות מתוק, תבחרו, בא לכם המבורגר, בא לכם פיצה, בא לכם שאני אכין לכם חביתה עם סלט, בא לכם שאני אכין לכם טוסט, וברגע שאנחנו נותנים להם את הבחירה, משהו משתחרר. וזה נוגע לכל כך הרבה דברים, אבל גם בתזונה, שהמון המון הורים המאבקים שלהם עם ילדים, זה על תזונה. זה על תזונה כי את רוב האינטראקציות החברתיות במהלך היום, בגן, בבית ספר או איפה שהם קוראים, ההורים לא באמת רואים. הילד יכול לבוא הביתה ולספר להם מה עבר עליו, אבל זאת אינטראקציה שמעסיקה. והדבר שהכי מפחיד בזה או גורם לחששות אצל הורים, ותקני אותי אם אני טועה, זה שבאיזשהו שלב זה יגיע לשלב של הסתרה. שזה שלב מאוד קשה, והיו אצלי הורים בקליניקה שדיברו איתי, שהילדה שלהם בת 12, מסתירה מהם ממתקים בתיקים שלה, ומסתירה מהם שיעורי בית בתיק, זה כאילו מאפיין שחזר על עצמו בהמון המון דברים, והסברתי להם משהו שאני מסבירה גם תמיד לעצמי, שאם ילד מגיע למצב שהוא מסתיר משהו, חושש להגיד משהו, או מפחד, זה קשור רק אלינו. לגישה שלנו, או לאיך שיכול להיות, איך שאמרנו דברים לפני 5 שנים, זה הילדים, כמו שאת אומרת, הם גדלים איתנו, הם גדלים עם הערכים שלנו, ועם מה שחשוב לנו, וזה נושא רחב. ממש, זה ממש נושא רחב. לפעמים את אמרת שאנחנו הרבה פעמים מפספסים את האינטראקציות החברתיות של ילדים, אבל מה שאנחנו רואים זה את האכילה שלהם, וזה בדיוק מחזק את המקום שלפעמים האכילה היא נורא סימפטומטית, ויכול להיות שילד יחווה איזושהי חוויה אפילו מאוד שלילית בבית ספר, והביטוי של זה בבית תהיה אני לא רוצה לאכול היום צהריים, או אני לא רוצה לאכול היום צהריים, כל מה שאני רוצה זה לקחת את הצהריים לחדר שלי, זה אולי יאפיין יותר את גיל ההתבגרות, או אולי בגיל צעיר יותר אנחנו נראה ילדים שלא רוצים לאכול צהריים אבל רוצים לאכול רק ממתקים, או אולי אנחנו נראה ילד שלא יודע סובה בארוחת הצהריים ורק רוצה למלא את עצמו עוד ועוד ועוד ועוד. ובאמת הקושי הרבה פעמים לייצר את ההגבלה ולהגביל את הילד, זה כי אנחנו לא יודעים על איזה צורך רגשי כרגע האכילה עונה. וזה נכון, יש לנו תפקיד מאוד מאוד רגיש, מצד אחד לחנך לתזונה בריאה, ומצד שני לא לעשות את זה על חשבון היחסים. כמו שאת אומרת, אנחנו רוצים בית שהילדים מרגישים טוב לשתף אותנו, בין אם היה להם יום קשה, ובין אם כי הם רוצים לאכול ממתק. המקום שלנו זה תמיד לייצר את המרחב שבו זה מותר. אמרת לתת בחירה. זה נכון, גם בתחום של ממתקים ואכילה, אנחנו יכולים לקבוע מתי עושים את זה, אנחנו יכולים לקבוע איפה אוכלים את זה, אנחנו יכולים לקבוע מה אנחנו קונים בסופר או במכולת או בכל או בקיוסק, שיהיה לנו בבית. אבל ברגע שנתנו לילד שלנו לבחור מה הוא אוכל, פה אנחנו צריכים להיות עם זה שלמים, ואפילו אני אומרת לעשות את זה בשיתוף, לשבת ולאכול ביחד את הממתק. אני אומרת להורים שמדברים שיש חוויה של הסתרה, תמיד להזמין את הילדים לאכול את זה דווקא במטבח, לשבת ביחד, תכינו לכם קפה, תכינו להם שוקו, זה לא משנה כרגע שהגדלתם את כמות הסוכר, אתם כרגע מגדילים ומשפרים את היחסים, אז כרגע עדיף את העוד שוקו, ושהוא יישב ויאכל את החטיף הזה עם השוקו, ואת תשבי ותשתי את הקפה, ואם את רוצה לצרף פירות או ירקות או כריך או משהו שיהיה לך גם כיף לאכול, וגם אולי יהיה חלק מהמבחר של האכילה המשותפת, תעשו את זה. מה שחשוב זה להפסיק את ההסתרה הזו. ודרך ההזדמנות הזו לגעת באכילה, אנחנו כבר יכולים לדבר על שיח ועל שיתוף ועל בקשת עזרה ועל המון ערכים שעוזרים בעצם לקרב יחסים ולמנוע הסתרה והחבאה. אבל אני יכולה להבין למה ילד או אפילו הורה או בן זוג או בת זוג שכל הזמן סופרים להם מה הם אוכלים או מסתכלים להם בצלחת, ירצו להסתיר. גם לי זה יהיה לא נעים אם יספרו לי או ייכנסו לי לצלחת, זה לא מכבד. אז אני תמיד אומרת שהילדים הקטנים האלה הם גדלים, הם לומדים, הם סופגים, ונורא חשוב שנזכור להתנהג איתם
לפחות כמו שהיינו רוצים שיתנהגו איתנו. לגמרי, זו נקודה חשובה ועמוקה. אז בעצם שאלה שמעניינת את כולם, אם את בעצם תומכת או מאמינה בממתק אחד ביום. כמובן שזה אפור, כמו שאמרת, עם הבמבה אחת או פטיבר אחד, אבל האם זה מסר נכון להעביר לילדים שבסוף לא משאיר אותם מה שחשוב לי לדעת בהרגשה של חסך, של כאילו הגבילו אותי, או שממתק אחד ביום זה מרצה אותי כי בחרתי מה שאני רוצה? הלוואי והיינו יכולים לעבוד לפי עשה ואל תעשה בחיים ובהורות, זה היה כל כך עוזר לנו אם היינו יוצאות עכשיו מהפודקאסט הזה עם משפט ברור של ממתק אחד ביום. אבל התשובה היא שזו לא הדרך הנכונה, כי בכל בית ולכל ילד יתאים משהו אחר. יש ילד שתוכל לדבר איתו על ממתק אחד ליום, והוא ילד שיודע לכבד הסכמים, והוא ילד שיודע לבצע דחיית סיפוקים, ומאוד חשוב לו לרצות, וגם הצורך שלו בסוכר מאוד מאוזן ומוגבל, וכמו מה שנקרא קומילפו, כמו שצריך. ויש ילדים שההגדרה של ממתק אחד ביום, רק יכניסו אותם למאבק ולבחינת גבולות, ולרצון להחביא ולהסתיר, ולכן אני מצטערת שאני חוזרת להורים, אי אפשר לדלג עליהם, ולשאול באמת את ההורה, מה נראה לך נכון? כי אם יש הורה למשל, שלא קונה ממתקים, כי זה ממש לא הקטע שלו, לא שלו ולא של הבן זוג שלו, לא אנשים שצורכים ממתקים ביום יום, אין סיבה בגלל שיש לנו ילדים לקנות ממתקים הביתה, אין סיבה להתחיל להכניס ממתקים הביתה, כדי למנוע את הסיכוי שהילד שלי אחרי זה ילך ליום הולדת, ירצה להתנפל על כל שולחן הממתקים. ולעומת זאת, גם הפוך. אז אנחנו יודעים שאין לנו חוקים ברורים, מאוד חשוב שאנחנו נזכור מי אנחנו ומה אנחנו. אם אנחנו הורים שמאוד אוהבים לאכול ממתקים ומאוד אוהבים לאכול חטיפים, ואנחנו לא שמים לב, אבל אנחנו עושים את זה הרבה יותר מפעם ביום, פה את הביסקוויט בבוקר עם הקפה, ופה את הוואפל ב4, ואחרי ארוחה אנחנו לוקחים את הקוביית שוקולד, וכשילד הולך לישון אנחנו פותחים חטיף, ואז הוא פתאום מתעורר באמצע הלילה או בערב ורואה אותנו יושבים עם החטיף, אז מה לדבר על ממתק אחד ביום או חטיף אחד ביום? אין לזה אחיזה ברמת הערכים של המשפחה. אז צריך לחזור שוב להורים. שזה משהו שאני אומרת בכל סיטואציה ותמיד, וכל כך מתחברת שבסוף הכל מתחיל ונגמר בנו, וזה גם משהו שאני מדברת עליו המון, שחוקים, קודם כל הם צריכים להיות כל כך מצומצמים, והם צריכים לחול על כל בני הבית. כלומר, אם אנחנו לא אוכלים בסלון, אז בעלי לא יכול לשבת בסלון ולאכול עכשיו מגש פיצה בסלון. או אם אני לא מרשה לטפס על השולחן, אז גם אני לא אטפס על השולחן, גם אם אני רוצה לנקות עכשיו את המנורה. כאילו, אני צריכה לתת לילדים שלי שיקוף, ולתת להם את המקום של שוויון ושותפות, כמו שאמרת, שכולנו אותם אנשים בבית, וכולנו צריכים לפעול באותה צורה. זה בא בתזונה, אפשר להגיד שזה בא לידי ביטוי, יש המון אתגרים, כמו שאת אומרת, מי שרגיל לקום בבוקר ולאכול את הקפה עם עוגיה, או שלא נדבר על בתי מלון עם כל העמדות מתוקים, אבל בסופו של דבר זה באמת משהו שמתחבר אפילו לחזון הורי, לחוקים של הבית, לערכים, למה אנחנו רוצים, והכל מתחיל בנו. זה מדהים כמה הכל קשור אלינו, ההורים. ואני חושבת שיש כאן עוד נקודה, אולי, שזה גם קשור לאיך אנחנו גדלנו כילדים בבית שלנו. גם פעם היה הרבה פחות מודעות מהיום, וגם אני חושבת שאם גדלנו בבית שכל המטבח מלא בצנצנות של עוגיות והמגירות מפוצצות, אז זה פתאום אולי יראה לנו מוזר להגביל את הילדים שלנו, הרי אנחנו לא הוגבלנו, או לחנך את הילדים שלנו אחרת. ויש פה, אני חושבת, זה מין כזאת צומת שהיא פוגשת אותנו לא רק בתזונה, בהרבה דברים. האם אני כן רוצה להיות דומה להורים שלי, או אני רוצה להיות שונה מההורים שלי, או אני רוצה לקחת קצת מכאן וקצת מכאן, וזה משפיע, וזה איזושהי שאלה שאפילו צריך לפתוח ולדבר אותה עם הבן או בת זוג שלנו. כי לפעמים יש את הבן או בת זוג שנמצאים גם יותר בבית עם הילדים, וכשהם נמצאים קורה משהו אחד, וכשהשני נמצא קורה משהו אחר. וברגע שאנחנו עושים תיאום ובעצם מודעים למה שהבאנו איתנו ומה שאנחנו רוצים לקחת איתנו, אז זה הרבה יותר קל.
נכון. למרות שאני רוצה להוסיף על זה ולהגיד שזה לא רק מה שאנחנו נתאם בצורה מודעת, כי יש לנו גם את החלקים שלנו שהם פחות אולי מודעים או מכוונים, אבל הם קשורים ליחס של מה שגדלנו עליו. כלומר, אני אקח שוב את הדוגמה של 3 ילדים, ואני אגיד 3 ילדים גדלו בבית שאין בו ממתקים. ילד אחד הרגיש חוסר, וכשהוא היה הולך לחברים הוא היה מחפש ממתקים. ילד שני לא הרגיש איזשהו חוסר אל מול הדבר הזה, כי ההורים שלו הם לא אנשים שאוכלים ממתקים, אבל גם לא החסירו ממנו ממתקים, וכשהוא היה בחברה וכיבדו אותו, הוא אכל והכל היה בסדר. והילד השלישי מגיב אחרת, כלומר כל ילד באמת יכול להגיב אחרת, ואז הוא גדל להיות מבוגר שבונה את הבית שלו. ולכן זה לא קשור רק למה היה בבית שלי, אלא זה גם קשור למה היה היחס שלי כלפי הדבר הזה. אם גדלתי בבית שהיו בו צנצנות עוגיות, ואין לי אישו מול אוכל, ולא מול עודף משקל, ולא מול עניין של דימוי גוף, אז כנראה שאני אגדל עם תחושה בטוחה שזה לא עניין. אבל אם גדלתי בבית שבו היו המון ממתקים והמון עוגיות, וסבלתי מעודף משקל, ותמיד הציקו לי, ותמיד פגעו בי, והחוויה שלי של להיות אדם בעודף משקל בעולם הזה, היא חוויה של חולשה ופגיעות, אז אני לא רוצה להעביר את זה לילדים שלי, ויכול להיות שמהמקום הזה אני אבחר בבית שלי לא להביא עוגיות, על אף שעוגיות לא גורמות לפגיעות ולא גורמות לחולשה, וזה מחבר את זה שמה שמשפיע זה בעיקר היחס שלנו כלפי הדברים. לגמרי. ואם היו שואלים אותך עכשיו ככה על קצה המזלג, איזה טיפים פרקטיים את יכולה לתת להורים כמוטיבציה לשינוי או ליצירת שינוי בבית, אז מה הם היו? השינוי שלנו מתחיל בעצמנו, אי אפשר לדלג על זה. אנחנו צריכים לברר עם עצמנו שזה באמת משהו שבוער בנו, חשוב לנו וחיוני, ואנחנו רואים אותו במקום גבוה בסדר העדיפויות שלנו. זה דבר ראשון. דבר שני, לברר על איזה ערכים זה יושב אצלנו. דבר שלישי, האם הדבר הזה יכול לבוא לכדי התכנסות בבית שלנו, ואת השינויים שאנחנו נערוך אותם בהדרגה, ונתחיל בשינויים קטנים, ואחרי שלנו ולבן זוג שלנו השינוי הוא ברור, אז אנחנו נתווך את זה לילדים בהתאם לגיל. יהיו למשל משפחות שיוכלו לעשות כמו מועצה משפחתית ולדבר, לעשות איזושהי שיחה משפחתית ולדבר על שינויים שהם רוצים להנחיל. יהיו הורים לילדים קטנים שלא יצטרכו לנהל על זה שיחה, אלא פשוט להתחיל לייצר שינוי. כל משפחה תעשה את זה בהתאם לגילאים של הילדים ולהתמודדות, אבל מה שממש חשוב זה שקודם כל יהיה לנו ברור, ושאנחנו נזכור ששינויים אנחנו עושים אותם בהדרגה, ועם המון בהירות וחמלה. מצד אחד אנחנו רוצים להיות בהירים וברורים כלפי ההחלטות שלנו, ומצד שני אנחנו רוצים לזכור שאנחנו מגדלים ילדים, והמקום שלהם הוא לטעות, להתנגד, להתמרד, לחוות תסכול, ואנחנו במקום הזה לא מאבדים את הגבול שלנו, או את המקום ההורי שלנו, אלא זה המקום שבו כמו שהם מתאמנים, גם אנחנו מתאמנים, על היכולת לעמוד מאחורי הדברים האלה. ובגלל זה אני לא מדלגת על השלב הראשון, שזה יהיה לי ברור שזה משהו שאני רוצה לעשות, שזה יהיה במקום גבוה בסדר העדיפויות שלי, כי אם זה משהו שאני מאוד רוצה לעשות, אבל תכף פסח, אבל תכף נוסעים לאילת, אבל תכף יש חופשה, אבל תכף נולד אח, אז יכול להיות שזה כרגע לא נמצא בסדר העדיפויות במקום גבוה, וטוב לדחות את זה לזמן אחר. והשינוי הוא בעצם מחייב את כל בני המשפחה, כלומר אם אני רוצה לשנות משהו היום בתזונה של הילדים שלי, האם אני מוכרחה לשנות משהו גם בתזונה שלי ושל בן הזוג שלי? כשאני פוגשת הורים סביב גיל 6 חודשים לפני שמתחילים להציג מזונות משלימים לתינוק, אני מספרת להורים שזו ההזדמנות שלנו להתחיל להסתכל על מה שאנחנו אוכלים. אם אנחנו מניחים על השולחן דברים שאנחנו לא רוצים שהתינוק שלנו בצורה אינטואיטיבית יושיט אליו ידיים, לא בגלל בעיה של בטיחות, אלא בגלל שמבחינה תזונתית אנחנו חושבים שזה לא ראוי לו למאכל, זה ההזדמנות שלנו רגע להסתכל על עצמנו ולשאול מה אנחנו רוצים שיהיה לנו בבית. אז את
ההחלטות האלה אנחנו מתחילים כבר במעמד הקנייה שלנו בסופר, או במעמד ההזמנה שלנו, בקניות שאנחנו עושים אונליין. משם כל המאכלים שאנחנו מחליטים לקנות מגיעים אלינו הביתה, ונכנסים אחר כך לצלחת שלנו, לפה שלנו, לגוף שלנו. אז כל שינוי שאנחנו נעשה, בין אם זה בצורה ישירה או עקיפה, יפגוש את כל בני הבית. גם אם מדובר על להכניס יותר ירקות ופירות הביתה, גם אם מדובר להפחית את כמות הממתקים, גם אם מדובר אפילו בלהתחיל לעשות ארוחות משפחתיות אצל משפחות שלא מגיעות לזה. אז כן, זה פוגש את כולם. אין לנו במשפחה ילד עם עודף משקל. יש לנו משפחה שיש לה אתגר בעודף משקל. אין לנו ילד עם בררנות. יש לנו משפחה שהסיפור שלה זה שיש ילד עם בררנות. אבל זה פוגש את כולם כל הזמן. זה כמו ילד שלא אוכל, זה כמו ילד או ילדה שחלילה מאושפזים במחלקה להפרעות אכילה. ולא הילדה מאושפזת. כל המשפחה נמצאת באשפוז, גם אם הם לא נמצאים בתוך כותלי בית החולים. אז אני לא רואה דרך שבו שינוי של מישהו במשפחה לא נוגע בכולם, גם אם ניקח את זה לתחומים אחרים. מדהים, אני גם חושבת שיש פה איזשהו מסר לשאר הילדים, לאחים, גם אם הם מאוד קטנים, של אנחנו כאן ואנחנו מתחשבים בכולם, ואנחנו כולם סבלנים. זה יכול להיות אפילו אם ילד בבית לא מרגיש טוב, ועכשיו הוא טיפה יותר בוכה או טיפה יותר עצבני, ואנחנו מסבירים להם, הוא לא מרגיש טוב, ובואו טיפה יותר היום נוותר לו ונעזור לו ונשחק איתו. זה לראות את האחר. אז כשזה מתחבר גם לתזונה זה מדהים. בעצם השינוי, כמו שאמרנו, ומלווה את הפרק שלנו, בעצם טבוע בנו, מתחיל בנו, ואנחנו צריכים להיות מוכנים אליו. ואני חושבת גם פנויים, גם אם אנחנו סופר מוכנים ומרגישים שזה הזמן, אבל אנחנו כל כך עמוסים בעבודה, או כמו שאמרת, לקראת לידה או גמילה או משהו אחר, וזה גורם לנו לחשוש, אז לפעמים עדיף באמת, במקום לעשות צעד אחד קדימה ו10 צעדים אחורה, שנייה להתאפק עם זה ולבוא ממקום אמיתי. ואני לא יודעת, אפילו אני, כשאני הולכת לסופר ואני רוצה לקנות נגיד חטיף בריא, או שוקולד בריא, אני לא תמיד יודעת מה לבחור. מה זה אומר בריא? אנרג'י זה בריא, תפוחונים זה בריא, כאילו מה זה בריא? יש לך דוגמאות לאיזה כמה חטיפים או ממתקים שאת אומרת, אוקיי, עליהם אני חותמת, אם כבר ממתק ביום אז את זה? ההגדרה מבחינתי של אוכל בריא מתחיל בהיותו טבעי וגולמי. ככל שהוא עובר יותר תהליכי עיבוד ופוגש את התעשייה, הסיכוי שלו להישאר גולמי, טבעי ובריא הולך ויורד. כשאני מסתכלת ובוחרת ממתק או חטיף, אני תמיד אנסה לראות את הרע במיעוטו. אני לא אחפש בריאות, אני אחפש את הרע במיעוטו. אני אסתכל על רשימת רכיבים, אני אחפש רשימת רכיבים קצרה, אני אחפש רשימת רכיבים שכל המילים שכתובות שם ברורות לי, שאין שם אותיות ומספרים מוזרים או שמות שאני לא מכירה, ואם כן אולי שווה רגע לעשות גוגל פעם אחת כדי להבין מה מדובר. ואני רוצה לזכור ולהזכיר שרשימת הרכיבים תמיד מופיעה ממה שיש הכי הרבה בתוך המוצר להכי פחות בתוך המוצר. אז ככה אני גם יכולה למשל להסתכל על המיקום של הסוכר או של שמנים צמחיים או של מלח או של כל דבר אחר ולייצר איזושהי השוואה. זה כזה בגדול. זה מדהים מה שאמרת, לא חשבתי על זה, אותיות ומספרים שאת לא מכירה, ישר קופץ לי כל מיני דברים שאני רואה, אין לי מושג מה כתוב שם, CH4, לא יודע, דברים. נכון. וואי, זה מדהים. וואו. טוב, אני חושבת שזה פרק מאוד מאוד משמעותי, שנוגע להרבה הורים, שבאמת אני חושבת שהכל זה עניין של מודעות וחוסר מודעות, וחוסר זמן. אנחנו כל כך עמוסים בחיי היום יום שלנו, שיש לנו המון שאיפות. זה יכול להיות לקרוא ספר, לשנות תזונה, לעשות יותר ספורט, להקדיש יותר זמן אחד על אחד לילדים שלנו, ואני חושבת שדווקא אצלך זה נגיש וזה פרקטי וזה מהמם. וטוב, לא הספקנו לדבר, אבל יש לנו עוד עולם שלם שהיינו יכולות לדבר עליו רק על תינוקות ועל מוצקים ועל כל התרגום של הדברים האלה. אז אולי בהמשך נקליט עוד פרק, והיה לי ממש ממש כיף לארח אותך. תודה שהגעת לפודקאסט שלי.
תודה רבה לך, ממש נהניתי, ואנחנו עוד ניפגש. תודה.